הסרטון שאתם ממש חייבים לראות. איזה פירות יש לנו על העצים עכשיו במשתלה בחודש ספטמבר. בכאן. זית. תות פקיסטני שפתאום מפתיע אותנו, לא אמור לתת פרי, נקווה שהוא יצליח. אגסים חמודים קטנים שגם מפתיעים אותנו בעונה מאוחרת. אצרלה, פרי טרופי מגניב עם פריחה יפהפייה. אפרסמון, ג'ירו, ללא צורך בהבחלה. עץ האמברלה, תראו כמה פירות. תאנים, זו תאנה ברזילאית. העץ שאתם הכי אוהבים או הכי שונאים, גויאבות. אנונה, זה הזמן. גויאבה תותית צהובה. קפה ערביקה, פולים ראשונים של העץ. רימון, מגוון מאוד גדול של זנים. עצי הדר, פומלו, למנטינות. אשכולית, תפוז, טבורי, המקדים. אבוקדו, אטינגר, הראשון בעונה. לימון ליים. לינקוואט, לימון סיני. לימון יוריקה, לימון רב שנתי, צהוב גדול. קונקוואט, תפוז סיני. אלה רק חלק קטן מהעצים שיש עליהם עכשיו פרי אצלנו במשתלה, אבל יש לנו עוד מלא סוגים, ומכל סוג יש לנו גם תת זן וכאלה אחרים ושונים. אנחנו המקום לבחור בו עצי פרי, שיהיה יום נפלא. מורדי משתלת מר משתלה.